כזה הייתי נוסע 100 קילומטר עד אלינו, הייתי נוסע גם 200 ובינתיים לא נרגע מנבואות שחורות, הייתי נוסע גם 300, עוצר בתחנת הדלק, קונה לי זמן, עוצר נשען, אולי מחר. הייתי נוסע עד המוות או עד מותן של נבואות, והייתי קונה לך ים או סוחר לך אוקיינוס וזמן, כדי שתוכלי לשחות מחוץ לגוף מעל דגה, והייתי בורח גם צולל ומחפש ואי שם מתענג על גוף עוטף אותך בשלל מגע. בלילה כזה אין שום עבר או שום דבר, הגוף גבר על היגיון ובטירוף, ובתנופה אושית ידי ומנגירת תבוא תרופה. בלילה כזה הייתי נוסע 1000 קילומטר, חוצה גבולות כמו לא היו, כמו אחוז דיבוק בתוך תוכי, כמו פגז אני ירוי אליי, והייתי קונה לך ים או סוחר לך אוקיינוס וזמן, כדי שתוכלי לשחות מחוץ לגוף מעל דגה, והייתי בורח גם צולל ומחפש ואי שם מתענג על גוף עוטף אותך בשלל מגע. מארי למיליון, דוקטור מארי למיליון. שורים להצביע 3, להצביע 3, להצביע 3, תשמעי אותו, להצביע 3, כולם להצביע 3. תפשין. והייתי קונה טלטל ומזכיר